שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון של ריוויו. אז איפה לעזאזל הייתי בחצי שנה האחרונה? שאלה טובה. האמת נמצאת ממש בסוף הסרטון. למרות שאני בטוחה ב-100% שלא תאמינו לכל מה שקרה. בששת החודשים האחרונים קרו כל כך הרבה דברים עד שאין לי מושג מאיפה להתחיל. כל אחד מהם מנע ממני במשך תקופה לא קצרה להעלות עוד סרטונים. בהתחלה רציתי לעבוד על תסריט חדש לסרטון אחרי שסיימתי לעבוד על הסרטון של גוז'ו. יוריימו. החלטתי שאני רוצה להעדיף איכות על פני כמות. לכן לא היה לי דדליין. לקחו לי שבועיים לעבוד על תסריט לסרטון של בערך כ-20 דקות והוא היה מדהים. הייתי בטוחה שהתסריט הזה היה אחד. שאני אעלה אותו והוא ישבור שיאים ואז אלוהים יתגלה אליי ויקח אותי ישר להוליווד. אבל מחקתי את הקובץ בטעות. ואז ניסיתי לכתוב אותו שוב ומחקתי אותו בטעות. ואז כתבתי אותו שוב ומחקתי... לא, בעצם לא היה לי כוח. אז החלטתי לעשות סרטון עם חברה שלא מצריך תסריט. כמו ביקורת על סרטון כלשהו או דירוג בטירליסט. אבל באמצע הסרטון פרצה... מריבה קטנה. אני וחברה שלי רבנו על מה עדיף, סאב או דאב. כן, מסתבר שהיא הייתה פסיכופתית לגמרי, וכאן אני נכנסת לתמונה כדי להזהיר אתכם. מצופי דאב, תיזהרו, הם עלולים להיות בכל מקום, הם יכולים להיות כל אחד, אפילו החבר הקרוב ביותר אליכם, הם יכולים להיות ממש לידכם ברגעים אלו, מוכנים לתקוף. אז מפה לשם שרפתי לה את הבית וחזרתי לעיסוקיי. אבל בשלב הזה כבר לא היה לי רעיון לגבי איזה סרטון לעשות, ועבר כבר בערך חודש מאז שהעליתי סרטון. אנשים כבר התחילו לשאול שאלות, אבל כל פעם שניסיתי לענות, השב"כ השתלט לי על המחשב ומנע ממני להסביר את עצמי. טוב נו, שיהיה. הממשלה מנסה להיפטר ממני כל הזמן. אז היה לי רעיון מעולה על איך לצאת מהבעיה הזאת. הלכתי לבית ספר והקיתי כמה תלמידים... שאלתי אותם בידידות ונחמדות מה כדאי לי לעשות ואם יש להם רעיון לסרטון בשבילי. משום מה הם ברחו והתלוננו למנהל שאיימתי אליהם עם סכין. מעניין מה עבר להם בראש, אני רק אזרחית תמימה. יום אחרי זה קיבלנו את הבשורה ותיאור נפל לי על בית הספר. אני נשבעת הפעם שאין לי בזה חלק. טוב, אולי לקאט שלי יש. אבל זאת לא אשמתי שראש הקאט קבעה אספה לזימון השטן ובטעות הטלתי כללה על המקום הזה. מאיזושהי סיבה, הכללה שהטלתי הרסה את הטקס וזימנו במקום את השטן, את סינואר. או שזה בעצם אותו הדבר. רגע, אם לפני 4-5 חודשים בערך, אני והקאט שלי זימנו את סינואר... לא משנה. עכשיו, כדי לא להשאיר עקבות או סימנים כלשהם על היותי אחראית לעניין, חיכיתי חודשיים בבונקר. הייתי חייבת להסתתר כי עכשיו יש לפחות 60,000 אנשים בשוק השחור שמנסים להתנקש בי בשביל פרס כספי כבד ושלושת תרנגולות בונוס. כנראה שהקאט עלתה עליי. החלטתי שהגיע הזמן לעבור בית ספר, ככה אני לא אצטרך לעבור חקירה לגבי המטאור שנפל עליו. וככה לפני 3 חודשים, כי המלחמה עקבה את התהליך, מצאתי את עצמי בבית ספר חדש. עכשיו, כמובן שזה לא תרם לערוץ שלי, כי עכשיו הייתה לי די הרבה עבודה על הראש בלצמצם פערים ולמצוא קורבנות חברים חדשים. אני חייבת להגיד שהולך מצוין, הרבה יותר טוב ממה שציפיתי. עברו 14 שבועות, 60 שעות ו-32 דקות, ועדיין לא רצחתי אף אחד. טוב, לפחות מהבית ספר הספציפי הזה, כי כן התווספו לי כמה גופות חדשות בארון. בקיצור, הנה אני כאן. מאז שהגעתי לבית ספר החדש, הכל הולך לי מעולה. ואני חושבת שאני מוכנה לחזור ב-100%. אפילו התחלתי לא מעט תחביבים חדשים חוץ מטווח, ולאחרונה אני ממש בקטע של כדורסל. עזבו את העובדה שאני ליטרלי משחקת כמו דוגשיט, ושזה פשע מלחמה ונזק לאנושות להרשות לי לשחק, אבל העיקר שזה כיף. לא אכפת לי שאני הורסת לכל קבוצה שאני משחקת בה, כי צריך להפסיד בכבוד. והעיקר הוא לא הניצחון. דאגתי לארגן את האוכל של כל שאר הקבוצה. רעל עכברים זה שימושי. אבל זה לא הסוף, כי אף על פי שחשבתי שהעניין נגמר ושאני בטוחה לגמרי, חטפו אותי לפני שבוע בערך. ככל הנראה המתנגשים הכי מבוקשים במדינה. עכשיו אני מדברת אליכם מתוך הבסיס שלהם. אני לא זוכרת מתי אכלתי פעם האחרונה. אבל נה, זה קורה פעמיים בחודש, אז הכל טוב. מה שכן לא קורה כל יום, זה שעכשיו אני לא יודעת איך לספר לכם את זה, אבל יש לי בשורות ענקיות. אני בהיריון. אחד באפריל. חכו לפני שאתם עוזבים את הסרטון, כי יש לי כמה חדשות. טוב, כנראה שהבנתם את זה במהלך הסרטון, אבל הוא בדיחה אחת ענקית.
נחשו בתגובות מה כן היה אמיתי, כי בהחלט יש כאן דברים שקרו. אז הדבר הראשון שרציתי לדבר עליו, הוא שאני כנראה אעלה בקרוב מאוד סרטון על למה באמת הפסקתי להעלות, ככה שאוכל לסגור פינה ולהתחיל מחדש. דבר שני הוא שאני הולכת לארוקון. כנראה שבשלב שהסרטון הזה יעלה, הארוקון כבר יעבור. אז תכתבו בתגובות אם אתם רוצים מיני בלוג בסוף הסרטון הבא על מה שעשינו שם. ודבר אחרון, אני רוצה להבהיר שאם יש לכם שאלות כלשהן, בסרטון הבא אני אנסה לענות על כולם. אז תכתבו גם על זה בתגובות. 1 באפריל שמח!